ריקוד זוגות שנקרא מסתובבת לך, השיר נקרא שוב את מסתובבת לך. את השיר מבצעת חני לבנה, והריקוד הוא שלי, יאיר הראל. אנחנו מתחילים ברגליים חיצוניות, פנים נגד כיוון ההתקדמות, נגד כיוון השעון, הבנים בשמאל, הבנות בימין, מתחילים בוואלס. אנחנו במשקל של שלושה רבעים. אחת, שתיים, שלוש, והולך ככה. אחת, שתיים, שלוש, שתיים, שתיים, שלוש, מסובבת הבת ימינה, כפיפה לפנים. סיבוב לבת שלוש, סיבוב חזרה, פתח עבור מאחורי הבת, אחת, שתיים, שלוש. זה חלק ראשון, נבצע אותו מההתחלה פעם נוספת, ואחת, שתיים, שלוש, שתיים, שתיים, שלוש, הבת מסתובבת ימינה, כפיפה לפנים, סיבוב לבד, סיבוב חזרה, עברת משקל עבור מאחורי הבת, חזור, שתיים, שלוש, זה חלק א'. חלק ב', אנחנו מתחילים שהוא בוואלס פתוח, ויש לנו סיבוב לאחור, בנים ימינה, בנות שמאלה. פתח, שתיים, שלוש, סיבוב מלא, שלוש, הסתובבנו לאחור, מכאן אנחנו נפרדים על הרדיוס, הבן נכנס, הבת יוצאת, וזה הולך ככה. פתח לאחור, פנה, בנים שמאלה, בנות ימינה, פתח לאחור, שלוש, סיכול לפנים. אנחנו חוזרים זה אל זה, בפתיחה, בנים שמאלה, בנות ימינה, ומסתובבים שלושת רבעי סיבוב חזרה. אחת, שתיים, שלוש, זה אל זה, מתחוזרים בוואלס אחד, אחד אל השני, אחד, שתיים, שלוש. נעשה את זה שוב, בנים שמאל, בנות ימין, וואלס לפנים, ואחת, שתיים, שלוש, סיבוב לאחור, שלוש, אחת לאחור, פנה, אחת לאחור, סכל, פתח, חזור, שלוש, זה אל זה, שלוש. פה יש לנו צעדת בלנס מצד לצד, למעשה פעם אחת, אחת, שתיים, שלוש, ובפעם השנייה אנחנו מתיישרים לכיוון, עם הפנים לכיוון ההתקדמות שלנו, אחת, שתיים, שלוש. כאן סיימנו חלק, ואנחנו עוברים לחלק השלישי והאחרון. אנחנו משיקים כף יד ומסכלים רגל לפנים, אחת, שתיים, שלוש, סיבוב מלא שלוש, הצידה לאחור, הצידה לפנים, צידה לאחור, סיבוב חזרה שלוש, בנים שמאלה, בנות ימינה, ואז בנים ימין, בנות שמאל, עברת משקל. אחת, שתיים, עקב, אחת, שתיים, עקב. אנחנו חוזרים בסיבוב ימינה, למעשה שלושת רבעי סיבוב, בנים ימינה, בנות שמאלה בשלוש, אחת, שתיים, שלוש. מגישים את היד הקרובה וחוזרים לחלק מחדש, שוב כפיפה לפנים. אחת, שתיים, שלוש, סיבוב מלא שלוש, אחת לאחור, אחת לפנים, אחת לאחור, סיבוב חזרה שלוש, משקל, משקל, עקב, משקל, משקל, עקב. בפעם השנייה אנחנו מוסיפים שתי פסיעות בנים ימין בנות שמאל, שתי פסיעות עם כיוון השעון, אחת, שתיים, ומפה סיבוב חזרה בשלוש פסיעות, שוב צעד ולס, אחת, שתיים, שלוש, ומההתחלה, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, סובב בנות שלוש, אחת, שתיים, שלוש, שני סיבובים. עבור מאחרי הבת, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, וחלק ב', סיבוב מלא נפרדים על הרדיוס, אחת לאחור, פנה, אחת לאחור, וחזור זה אל זה, ואז לפנים, פתח, ושוב, ואחת חלק ג', אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ו. משקל, משקל, עקב. חזור, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, פתח, סיבוב, שתיים, שלוש, הצידה לאחור, צידה לפנים, צידה לאחור, סיבוב. אחת, שתיים, שלוש, תוספת שתי פסיעות, אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, זה כל הריקוד. מסתובבת לך כרוח רפאים בערפל שלה שוב צללים של הכרה צפים בבת אחת על המראה מי שהוא רוקד ריקוד של מי שהוא אחר ריקוד או הזיה הריקוד באור האור מעבר לחומה זה רק נדמה זה רק נדמה זה רק נדמה מלך סוד הקצרה עוטף אותך פתאום בסדינים אלה
בלב כוכבים מתקהלים סביבך, זה רק נדמה, זה רק נדמה, זה רק נדמה. נדמה מלאך זורק את זרם, עוטף אותך פתאום בסדינים. אלף כוכבים מתקהלים סביבך, זה רק נדמה. אלף כוכבים מתקהלים סביבך כמו אז, לפני הרבה שנים. אור קורן מאלוהים ואת לא מקשיבה, לא מקשיבה. הם שסחטו ממך כל מה שהם רוצים, שמחייכים עכשיו. רגע תסתכלי לאן את רצה יחפה, זה רק נדמה, זה רק נדמה, זה רק נדמה. מלאך זורק את זרם, חוטף אותך פתאום בסדינים. אלף כוכבים מתקהלים סביבך, זה רק נדמה, זה רק נדמה, זה רק נדמה. נדמה מלאך זורק את זרם, חוטף אותך פתאום בסדינים. אלף כוכבים מתקהלים סביבך, זה רק נדמה.